אני ירון, אני בא מירושלים, שומעים אותי מאחורה גם בלי מיקרופונים. כשהייתי נער, בעצם גם ילד וגם נער, שיחקתי כדורעף, הפסקתי כי הייתי נמוך. באמת, כשהייתי נער הייתי יותר נמוך, גם עכשיו אני לא מספיק גבוה בשביל לשחק כדורעף, וכבר מזמן לא מספיק אתלטי. יש לי 3 בנות, אני מלמד, אני גם עובד בקרן מנדל, בבית ספר למנהיגות חינוכית, וגם מלמד במכללת דוד ילין בהכשרת מורים. אני הולך לעשות את הדבר שמלמדים סטודנטיות וסטודנטים שאחרי זה באים אליכם לא לעשות, והוא לדבר על משהו אחד באופן הפוך לחלוטין. אני אדבר על משחק, על הדבר הפשוט והאינטואיטיבי והמאוד מאוד מוכר הזה, שנקרא משחק, בהקשר של הכנס שלכם. אבל אנחנו נשב כמו אנשים מבוגרים, רגל על רגל, נקשיב, אני גם משתדל להיות מהוגן, לא הבאתי כדור, צריך רמה של אמון מינימלית בשביל שיהיה אפשר לשחק. בטח אנחנו כאנשים מבוגרים. אבל אחת מטענות היסוד שלי, שלא תפתיע פה אף אחד, זה שמשחק הוא לא רק אינטואיטיבי למבוגרים, הוא בטח דבר מאוד מאוד רגיל לילדים, וגם לחיות, בעיקר כשהן קטנות, תכף נדבר על זה. וזה מה שאני אנסה לעשות בשעה הקרובה, לפרק או לנסות להפוך לטיפה יותר מורכב או מלא בתוכן את הרעיון הפשוט הזה של משחק. בשורה התחתונה, תנו לילדים לשחק. זה מה שאני הולך להגיד, מי שזה מספיק לה ויודעת את זה או עושה את זה, יש מלא קפה טעים בחוץ. ובכל זאת, אני אנסה להסביר למה המימד של המשחק. תחומי המחקר והעניין שלי מגיעים משתי אוכלוסיות שקרובות אליכן, אבל לא בדיוק. ובגלל זה היה לי אתגר מאוד מעניין להכין את ההרצאה הזאת. למה? כי אני חוקר נוער. אני סוציולוג של נעורים ישראלים, זאת אומרת 10, 11, ועד מתי שזה לא נגמר, מספרים שסביב גיל 55 היום, הנעורים נגמרים. אבל ברצינות, כאילו השלב הזה של גיל ההתבגרות שבעצם בגדול חופף לשנות התיכון. חטיבה תיכון, כן, לעל יסודי. והדבר השני הוא שאני מתעניין, חוקר ונמצא קצת בתוך השדה של חינוך בלתי פורמלי, out of school, זאת אומרת רוב הדברים שקורים אחרי שאתן אומרות להם להתראות. מה הם עושים בשעות הפנאי, הפנאי המאורגן שלהם, אלה העולמות שמעניינים אותי, אבל העניין של, ואמרה את זה דפנה בהרצאה הקודמת, דפנה, נכון? יהיו כל מיני דברים שאני אשיק למה שהיא אמרה, ואני אקרא לזה אולי בשמות קצת אחרים, אבל על העיקרון כולנו מסכימים מהבחינה הזאת. אני לא יודע אם אני אחדש, אני כן אזכיר לנו איזו אומנות עתיקה שנקראת משחק, נקרא לה משחק מאורגן, ומה היתרונות שלה עבור ילדים בפיתוח של מיומנויות חברתיות רגשיות, כמצע, לא אחד לאחד, אבל כבסיס חיוני בשביל להצליח בלימודים, להסתכל קדימה, להיות עם איזושהי תפיסת עתיד, מה שאנחנו כבר מדברים בגילאים יותר מאוחרים, של י'-י"א, אבל כבר בגיל צעיר, לנסות לעשות את הקשר אחד לאחד הזה, ובאמת להתחיל מהדבר הפשוט ביותר שנקרא משחק. שאלות עד לכאן? אוקיי. אתן זוכרות את השיר הזה? 5 שנים על מיכאל עברו בריקודים, בטל ישב מעבודה, חופשי מלימודים. כן? יש לו חברים, כלבלב שבמלונה, לקיק, יונה שבשובח, כן? בהגה אשכנזית. ומה שקורה במהלך השיר זה שהוא אומר להם, חבר'ה, שיחקנו, נהנינו, עכשיו נלך לבית ספר. בית ספר זה רציני. זה לא משחק ילדים. כשאני אסיים, הוא אומר בבית האחרון, כשאני אסיים, אני אחזור אליכם ושוב נשתעשע יחדיו. אבל בבית ספר, כמו שפינוקיו יודע, ראיתם פינוקיו? כשהייתם ילדות, נורא אהבתי את פינוקיו. מה היה לנו לעשות כשהיינו ילדים ולראות את הערוץ אחד בגדול או לשחק בחוץ? פינוקיו מתחיל להסתבך כשהוא לא הולך לבית ספר. כן? הוא לא רוצה ללכת לבית ספר. הוא נורא ילדותי. במובן הזה שעכשיו, פינוקיו, אני מזכיר לכם, מגיע ממשפחה קשת יום, גדל אצל סבא, שמוכר את המעיל שלו בשביל לקנות לו מחברת וכלי כתיבה. אנחנו לא מכירים את זה מהסדרת טלוויזיה, אבל הספר של סופר איטלקי בשם קרלו קולודי הוא ספר חינוכי אחד לאחד. הוא אומר, חבר'ה, לא תלכו לבית הספר, תסתבכו עם טיפוסים מפוקפקים.
אבל הוא רוצה לשחק, הוא רוצה להשתעשע, הוא רוצה עוד להיות ילד. לשיר הזה קוראים הפרידה. זאת אומרת, המעבר מגיל ילדות לאותה מסגרת חברתית, חינוכית, שנקראת בית ספר יסודי, מעביר אותך, או מתחיל להעביר אותך, הוא סוכן סוציאליזציה מאוד יסודי, זה מתחיל כבר בגן כמובן, אבל יש משהו, איזו תפיסה תרבותית שקושרת בין בית הספר לכניסה לעולם מבוגרים, קרוא וכתוב ברמה הבסיסית, אתה כבר לא ילד כי אתה יכול להתנהל בעולם. ישיבה, הקשבה, משמעת, פיתוח של משמעת פנימית, כל הסיבות שבגללן בית ספר קיים עוד לפני הידע שהוא מעביר לילדים. המיומנויות שעוד נדבר, התפיסה של מה זה אומר לשבת ולחכות לתורך כדי להצביע וכו' וכו'. תרגישו חופשי לעצור אותי. אבל אני רוצה לדבר ברצינות על משחק. לדבר בצורה מאוד מאוד רצינית על הדבר הזה, שכמו שאמרתי, הוא אינטואיטיבי, הוא פשוט. אני נזכר פשוט בספרות הילדים שגם אני קראתי שהייתי ילד, והילד הזה הוא אני, של יהודה אטלס, יש שם ילד, הוא בן, אולי זה לא מקרי, הוא הולך, הוא רואה פחית, הוא ממשיך ללכת, מה הוא עושה? חוזר כדי לבעוט בה, כן? נותן לה חיבורים. כאילו, הדבר הזה נמצא כל הזמן סביבנו. תינוקות, חתלתולים, הכל זה בגדר משחק. עכשיו, למה ילדים משחקים? ככה הם לומדים, זה מדמה. מצבים שאמורים להיות מציאותיים. אוקיי, תסביר מה הכוונה שאמורים להיות מציאותיים. כמו בעלי חיים שמתאמנים, נגיד גורי חתולים שרבים אחד עם השני, זה מאמן אותם באיך תופסים, באיך מכאיבים, איך נמנעים מכאב. זאת אומרת, שיש פה איזה מאפיין של שעשוע, של כיף, אבל גם אתה משווה ומעלה, הם יצטרכו את זה להמשך. זאת אומרת, זה מיומנויות שמתאמנים בקטנה, כשתינוק זוחל מתחת ואז מנסה לעמוד, זה יכול להיות חלק ממשחק, אבל זה אחר כך דברים שאני צריך בשביל להתפתח, להמשיך להתפתח. כן, הסרטונים האלה של חתולים, שזה פחות או יותר חצי מהתעבורה באינטרנט, זה חתלתולים שרודפים אחרי חוט, והולכים ונהיים יותר ויותר מיומנים בלהיות ציידי עכברים מצוינים. הבאתי תמונות של גני שעשועים מישראל, מהעבר. אני ירושלמי, והסתובבתי בשבועות האחרונים בירושלים להסתכל על גני שעשועים. הם לא כל כך דומים לדבר הזה. הם הרבה יותר משעממים, הם הרבה פחות מסוכנים, ובדרך כלל הם גם הרבה יותר ריקים. כשיש בהם ילדים הם אף פעם לא לבד. כשהייתם ילדים הלכתם לבד לבית הספר? מאיזה גיל? 6. בגידה א', אז תלוי באיזה יישוב גדלתם כמובן, אבל א', ב', ג', אני עורך חרדתי, עד י' אני לוקח את הבנות שלי, אבל הן יכולות גם ללכת לבד, בדקתי. הילדים שלכם, הילדים בבתי הספר? גיל 9, אז גם יש פה איזה אלמנט של מסוכן, יש חוקים שמגנים יותר על הילדים. תכף אני אסביר למה אני מחבר בין גני השעשועים לבין ההליכה לבד לבית הספר. הירידה לבד לגן השעשועים שקרוב לבית, ילדים או לא משחקים, או כשהם משחקים, אז הרבה פעמים אני רואה גם, אני סוציולוג, אז מותר להיות חטטן, וכאילו אני מנסה להטמיע את זה, אבל אני מסתכל על גני ילדים, ועל גני שעשועים, והאימהות, וגם חלק מהאבות, וכאמור, אני כזה, אז זה לגיטימי להגיד, הם כאילו ככה בנדנדה. כן, לפעמים כבר מאבדים, יאללה, זה לא משחק, זה משחק. כאילו, אנחנו כהורים לפעמים מתייחסים לדבר הזה, אז כשהבת שלי הייתה קטנה, אמרו מוטוריקה עדינה, לכו לגני שעשועים. אנחנו לא נותנים להם לשחק לבד. מה זה? גסה, כן. סליחה. בכלל, בגני שעשועים יש הרבה מאוד דברים שקשורים לכן, יש איזה 8 מיומנויות, קפיצה, זחילה, מתח, כל מיני דברים. עכשיו, גני השעשועים של היום, תכף אני עוזב אותם ונלך לבתי הספר, הם הרבה יותר בטוחים, שזה דבר טוב בסך הכל,
אבל גם יש לזה מאפיינים פחות טובים מבחינת היכולת של ילדים להתנסות, לפתח את אותה מוטוריקה גסה ועוד מיומנויות חברתיות, אישיות, בין אישיות, שבתוך הסל שנדבר עליהן בהמשך. ויש לזה כמה סיבות שתכף ניגע בהן. אני ממשיך את מה שאמרת קודם, תודה. סאמר היל, בית ספר שקם בשנות ה-20 על ידי אלף סמך ניל, כן, אולי אחד מאבות מבתי הספר הניסויים, זה היה חלק מרפורמה גדולה שהייתה גם באנגליה וגם בגרמניה, לנסות לעשות פדגוגיות חדשות כדי שבית הספר שתיארנו אצל 5 שנים על מיכאל, יהיה קצת פחות קשוח, נוקשה וממשמע ממה שהוא היה. והדבר המרכזי שניל אומר בספר היפה שלו, שהוא הרבה פחות תיאוריה והרבה יותר לספר מה קורה בבית הספר שלו, הוא להגיד, הם לומדים דברים שיועילו להם בהמשך. זה לא כיף רק, זה לא מלמד רק, אלא זה חיוני להתפתחות של הילדים להמשך. עכשיו אני מגיע לחלק, נקרא לו התיאורטי, כאילו יותר כבד. אני שלחתי פרק מתוך הספר הזה, אולי יצא לכם לראות. מישהו מכיר, מישהו מכירה את הספר, את ג'ונתן הייד, פסיכולוג יהודי אמריקאי, מה שנקרא סטאר, סופרסטאר אקדמי, זאת אומרת ההרצאות שלו בטד והספרים שלו נמכרים במיליוני עותקים. הוא כותב מאוד מעניין, הספר מתורגם יפה. אני רוצה לסכם את העניין המרכזי שהייט מדבר עליו. יש 2 מהלכים, אני אגיד אחרת, הוא מתחיל מהסוף. הנתונים, וזה אני יודע כחוקר נוער בארץ ובעולם, הנתונים על דיכאון וחרדה יותר בגיל ההתבגרות, אבל הסממנים הראשונים מתחילים להתפתח גם בגילאים יותר צעירים, בעלייה כזו. עלייה, עוד לפני הקורונה, הדבר הזה רק הולך ומתגבר. ב-2012. לא הבנתי. ב-2012. אז הטענה של הייד, ותכף נגיע אליה, זה שהיה חיווט מחדש, rewiring של המוח, שמייצר את הדברים האלה. עכשיו נלך צעד צעד, למה זה קרה ב-2012? תכף נראה. אבל קודם לזה משהו. הייט אומר, איפשהו סוף שנות ה-80, תחילת שנות ה-90, בארצות הברית, ילדים התחילו לשחק פחות ופחות בגני השעשועים, הסתובבו, כי זה היה קשור גם לזה שהם הסתובבו פחות ופחות לבד, ויותר ויותר ההורים הביאו אותם לפתח בית הספר, זה נבע ופחות שיחקו בגני שעשועים. זה נבע משני דברים. אחד, גני השעשועים, בגלל, אתם מכירים את החברה האמריקאית, 2-3 תביעות, כל גני השעשועים הופכים להיות הרבה יותר זה. ילד נפל, נפצע, שפשף את הברך, לא, אני לא מדבר על דברים. ילדים בגני שעשועים נפצעים. הייט אומר, כך צריך להיות. לא תיפצע, לא תהיה במרחב שיש בו סיכון מסוים, לא תלמד, לא תגדל, לא תתפתח. תגדל חלש מדי. אז גני השעשועים הפכו להיות מקום שהרבה פחות מאתגר את הילדים, אבל הדבר החשוב יותר הוא שההורים האמריקאים התחילו לפחד מהמרחב הציבורי. זה יגיע אלינו בהמשך. מי יודע מי מסתובב ברחובות? הרבה יותר מכוניות, לבריאות, מרכזי ערים, כל מיני מבוגרים שמסתובבים ואנחנו לא מכירים כי אנחנו לא בקהילה קטנה, והדבר הזה יצר את ההימנעות, או יותר נכון, את המניעה על ידי ההורים מהילדים, להיות עצמאיים, להיות עם יוזמה, לפתח יכולת לעבור לבד את הכביש, או ללכת לבד ממקום למקום, או ללכת לחבר, עוד לפני שיש טלפונים חכמים, ולהגיע הביתה. דברים שאנחנו גם מכירים מהילדות שלנו, כמעט לא משנה איפה גדלנו, והלכו ונעלמו מהמרחב הציבורי. זה קשור לתיאוריות סוציולוגיות רחובות יותר בכלל של הימנעות גם של אנשים מבוגרים ממפגשים קהילתיים, אנשים נמצאים יותר בבתים, והנה מגיע הגל השני. ב-2010 עד 2015, שם הוא מתחיל לראות את הירידה בילדים מבקרים חברים שלהם, יוצאים לשחק ביחד, ועלייה, תחילתה של העלייה, אנחנו עדיין בעלייה, של סממנים לא טובים פסיכולוגית, נפשית אצל ילדים. בשלב הזה, כשנכנס
הטלפון החכם. הרשתות החברתיות בראשיתן הן עדיין בעיקר צפייה ולא תגובתיות והעלאה, בטח לא אצל ילדים קטנים, חוץ מאלה ששיקרו שהם כבר בני 13 כדי להיכנס אז פייסבוק היום מטה, אבל בעיקר שבעוד שההורים לא רצו שהילדים יסתובבו במרחבים לא מפוקחים, זאת אומרת בחוץ, או שאם הם יצאו הם היו איתם, הילדים, אומר הייט, היו באזור לא מפוקח, שקוראים פה דברים לפעמים הרבה יותר גרועים לנפש של הילד, מבחינת הדברים שהוא נחשף אליהם, וזה בסדר. מה שנקרא, אם יש שקט מהחדר, אז הכל בסדר. זו האתיקה ההורית שלי. לא, זאת אומרת, אבל ההנחה היא שפעם אם היה שקט, אז הילד קרא ספר. או אם הוא היה עם חברה, אז הם שיחקו. היום ההנחה של שקט היא שהם במסך. עכשיו, הדבר הזה, שהייד קורא לו ילדות מבוססת משחק. עכשיו, משחק תכף נראה לא במובן של להיות במשחק מחשב, אלא גן השעשועים, בחוץ, בגופי, עם ילדים אחרים, הפכה להיות ילדות מבוססת טלפון. באופן די גורף, אני לא אביא לכם את הנתונים, אתם גם מכירים את הילדים שמגיעים עם טלפון חכם, למרות שאני מניח שבחלק, אם לא ברוב בתי הספר היום כבר לא רוצים שיהיו טלפונים חכמים לילדים, דוחים את זה כמה שיותר, יש על זה מספיק גם עבודה אקדמית וגם עבודה חינוכית, ועדיין אנחנו צריכים לזכור שילד גם כשהוא לא נמצא במסך, ילדים בישראל נמצאים במסך משהו כמו 7-8 שעות. מהדברים שאנחנו מובילים בהם בעולם, תכף נראה קצת נתונים על פעילות גופנית, אבל היום, בטח אם אתה נערה, גם אם אתה לא פיזית עם המסך, הראש שלך במסך. זאת אומרת, במסך במובן של, אם העליתי משהו, אני יכול להפסיק לא לחשוב על זה. אם ראיתי משהו בבוקר שחבריי העלתה, יש לי בת בכיתה ח', מישהי העלתה בבוקר, היום גמור, היא לא בכיתה. זאת אומרת, היא יושבת שם, אבל, אז אני אומר, הזמן שהם נמצאים במסך, זאת אומרת, מזמן שבו ילדים משחקים, והילדות שלהם מבוססת על משחק, גם בתוך זמן בית הספר, גם בהפסקות, גם בחלק מהשיעורים, כי ביסודים משחקים יותר, כאילו זה לגיטימי יותר, נותנים לזה יותר מקום, לילדות שמבוססת על טלפון. היעלמות המשחק, אומר הייד, גרמה לירידה בהזדמנויות להתנסויות. שוב, הילד מתנדנד ונופל. שמתנדנדים בנדנדה וכזה מתח בגן השעשועים, נופלים. כשבהפסקה משחקים כדורגל, נפצעים. אם אני לא מתנסה, אני לא נפגע, אני לא מחזק את השריר פיזי, או השריר החברתי, או השריר התקשורתי, ואני לאט לאט מאבד יכולות חברתיות, והדבר הזה מוביל לדיכאון וחרדה בהמשך. תכף נהיה יותר אופטימיים, אבל רק כדי, באמת, נתתי בקליפת אגוז, כמו שאומרים, את התזה המרכזית של הייד. מה הילדים אמורים לעשות? לשחק. למה? כי זה חיוני להתפתחות שלהם. למה 2? כי כשהם לא משחקים, זה אומר שהם גם לא נמצאים עם חברים, והם לא מפתחים עוד המון מיומנויות חברתיות, רגשיות, אישיות, אחרות, שמייצרות את הבדידות, את החששות, את הפחד, את הבדידות שמייצרת עוד בדידות, הסתגרות שמייצרת עוד יותר הסתגרות. אני מאבד את היכולת אחר כך לפנות למישהו חדש וליצור קשרים חדשים. רצית לשאול משהו? להוסיף? רציתי להגיד, כן, בבקשה. מעבר לעניין של המסך, גם הנושא הזה של הורות ההליקופטר, נקרא לזה, והתלונה על כל פציעה, על כל דבר שקורה בבית ספר, החשש של מנהלים להיות חשופים לתלונות מסוג כזה, גרם למנהלים להוריד מתקנים, להוריד פעילויות, כדי לא להיכנס לסיטואציות האלה, שזה גם משהו זה גם חוזר מנכ"ל. אז בדיוק, זאת אומרת, הוא לא אומר אסור לשחק, הוא אומר שהאחריות על מה שקורה לילדים זה על מנהל, ואז ככה שלום. ורק לומר עוד דבר, שבבתי ספר יסודיים היום, אסור כבר, התלמידים לא יכולים להשתמש בטלפונים, גם לא בהפסקות. זה כבר מוזמן, זה היה אז בכל מה שקשור לטלפונים יש איזה ניסיון ללכת לאחור, אתם בוודאי גם מכירות את הניסיונות של... רגע. כן. השינויים האלה הובילו יותר את
את ההורים וגם את המבוגרים בבתי ספר, לייצר מסגרות של כמו חוגים, שהם כביכול הסוג משחק הזה, ואז הוא בפיקוח ובקרה. ושם ילדים מתמודדים כביכול עם מיומנויות. אז תכף אני ארצה להצביע על הדבר הזה. תודה. אני ארצה להצביע על הדבר הזה. אני עוזב רגע את עניין המסכים, זאת אומרת, טענתי את הטענה הזאת, אני חושב שאנחנו מכירים אותה מהיומיום שלנו גם כמבוגרים. אפשר, כן. האם המשחקים... רגע, שלושה, אחרת אני זה. כן. האם המשחקים, דווקא אלה שהם ברשת, שהם אל מול ילדים אחרים, האם הם מזמנים גם, ברור לי שלא את השריר הפיזי, אבל לפחות את הציר המנטלי והתקשורתי, האם הם נותנים במשהו מענה לחלופה של בין החיבורים? תודה רינת, שאלה מצוינת. האם המשחקים במחשב, ואני רחוק מלהיות מומחה בזה, אבל אני אגיד את מה שאומרת הספרות, וגם אני אמשיך לעקוב אחרי התזה של הייד, עד שאני אגיד לכם, that's not enough, זה לא מספיק, ואני נותן עוד איזה צעד, אבל אני ממשיך עם הייד. התשובה היא לא. תכף אני אסביר למה. או תכף אני אגיד למה הייד אומר שזה לא אותו דבר. זה שאנחנו קוראים לזה משחק ולזה משחק, זה לא אותו דבר מבחינת הדברים שחשובים לנו בכל מה שקשור למיומנויות שילדים מפתחים. בסדר? אז יכול להיות שקפצתי פה מעל כל מיני נושאים שפתחנו שמעניינים וחשובים, אני ממשיך עם הרעיון. בסדר? מקובל? כן. רק להגיד על העניין הזה של המסכים הזה, אני חושבת שבבית הספר שלנו כולנו לא מאפשרים טלפונים, והרבה פעמים לא חושבים על זה שזה הופך את הזמן של בית ספר להיות הזמן שחייבים לפנות בו זמן אמיתי למשחק חופשי. זאת אומרת, כשאנחנו נותנים הפסקה של 10 דקות, רבע שעה, כשאנחנו עושים כל הזמן פעילות שאנחנו מדריכים אותם ילדים וזה, אנחנו מפספסים את הזמן היחיד שיש לילדים בלי מסך לשחק באופן חופשי אחד עם השני ולא מגדירים את זה כמטרה ומקדישים לזמן אמיתי. לדעתי זה דבר מאוד מאוד חשוב. תודה. אני חושש גם שאני עצמי אסתה, אני רק אגיד הבחנה אחת שהיא מתקשרת למה שאמרת. אני חושב. יש הבחנה מעניינת בין play לגיים. אוקיי? פליי זה משחק חופשי מיוזמה עצמאית, נטול לזה, אני פשוט בועט בפחית או משחקים משהו, שאני יכול להמציא לו את החוקים, שהוא מזדמן או אקראי, לבין גיים, שזה גם משחקי הקופסה שיש להם חוקים, וזה גם כדורגל שיש לו חוקים, אסור לגעת ביד, אסור לבעוט ליריב ברגל. השלב הבא שאנחנו מכירים היטב מעולם בתי הספר הוא גיימיפיקיישן, משחוק. זאת אומרת, לא כיף, לי כנראה חשבו שלא יהיה לי כיף ללמוד ערבית סתם כך בכיתה ה', אז המורה עשה לנו בינגו, כן? ככה עם מילים, זאת אומרת, היעד החינוכי, הלימודי הוא ברור, שמים על זה משהו מהנה, לזוז כמו שיש מדרגות בקניון שבצבעים, ראיתם את זה? כדי שאנשים יעלו במדרגות, מסיבות רפואיות, כאילו של הזה, ולא אבל הדבר הזה, אני לא רוצה ללכת עד לשם, השאלה שלך, ההערה שלך היא מאוד מאוד חשובה. זאת אומרת, אם אני חוזר גם למילה שאמרה קודם דפנה, על סרנדיפיטי, הסיכוי שיקרו דברים משמעותיים, גדול יותר בהפסקה. טובים ולא טובים, נעימים ולא נעימים. אין לי לא סמכות ולא אחריות להגיד לאף אחד מכם לפנות זמנים במערכת. אני רק רוצה שנצא עם המחשבה של מה הדברים שקורים כשילדים משחקים באופן לא מאורגן, שנייה ברשת, אבל גם בפיזי באופן לא מאורגן, ואני אגיע אחר כך גם להגיד באופן מאורגן. ישרו אותי אם מאבדים את הכיוון שאני הולך אליו, אוקיי? טוב. הנה לעניין המשחק. ושוב, אני ממשיך עם התזה של הייד, כאמור, בפרק ששלחתי, הוא מסביר את זה בצורה פשוטה ומשכנעת. יש 3 מרכיבים מרכזיים שהייד מדבר עליהם במשחק, שאפשר דרכם, לשאלתה של רינת, להבחין בין כשילד יושב ומסתכל על מסך, לבין כשהוא למטה משחק כדורגל. אחד, זה הגילום בגוף, זאת אומרת, פה זה ברור שהוא לא מפתח יותר מאשר את האגודל שלו, אולי קצת קריאה מהירה של העיניים. לא, בלי לזלזל, יש דברים שאפשר ללמוד כאילו להגיד במסך זה ממילא מילה קצת רחבה. קוראים כל מיני דברים במסך, לרוב הם לא נכנסים לוויקיפדיה. לרוב, בסדר? הם משחקים במשהו אינטראקטיבי, שיש להם בו חלק אקטיבי, יש להם בו השפעה על המשחק, הם מושפעים משחקנים אחרים, זה לא מגולם בגוף. הדבר השני,
זה שזה אומנם קורה כאן ועכשיו, במובן של אני עכשיו במשחק, אבל אני לרוב במשחק מחשב, או תמיד, נמצא מאחורי אבטר. כשאני רואה שאת משתעממת ממה שאני אומר עכשיו בלייב, אני מתפתח אחרת לגמרי. כשאני משחק איתך בגן השעשועים או בחוג הקראטה אחרי הצהריים, יש בינינו תקשורת שהיא גם גופנית והיא גם כאן ועכשיו. כשאני רואה שמה שעשיתי עצבן אותך, במסך אני לא רואה את זה. אני לא יכול לפתח את היכולת החברתית הזאת של קריאת סיטואציה אנושית. ברמה הכי פשוטה. הדבר השלישי זה שהמחירים לכניסה ולעזיבה פה נמוכים, בעולם האמיתי הם יותר גבוהים. ללכת באמצע משחק כדורגל, כשאנחנו 7-7, אני באמת, מעט דברים עצבנו אותי בחיים. כמו שמישהו ב7-7 הלך, אתה לא יכול להמשיך 7-6 כדורגל. זה לא עובד. זאת אומרת, המחיר החברתי שאני משלם, כשאני אומר פוס משחק, אני לא רוצה יותר, או עוד יותר קשה, כשיש 7-6, להצטרף כדי להשלים. זאת אומרת, או אפשר לשחק איתכם? זו משימה נורא קשה. משימה נורא קשה. אני מצולם, אז אני לא אספר איך היה לבת שלי בכיתה ז'-ח' מבחינת היכולת להתחבר עם אנשים חדשים בחטיבה שהיא לא מכירה. אבל אתם מכירים את הדבר הזה. איך נכנסים לתוך משחק ואיך יוצאים ממנו. כן, סליחה. אני רוצה להוסיף לזה שני דברים. גם ללכת הביתה מהמגרש זה יותר רחוק מאשר לקום מהסרטה. זה גם במחירים. באיזה הקשר? אוקיי, כן. כן. אתה צריך לחכות שאמא שלך תבוא. כן. קו 11 כל הזמן, זה לא, כן. גם להוסיף את הגמישות של המשחק. זאת אומרת, כשיש לי 7-7 בכדורגל, אז יש כללים, אבל גם אני יכול לשחק איתם, לשנות אותם. כשאני בתוך משחק שהוא מתוכנת על ידי אדם אחר, אין לי שום, או שאני ככה או שאני לא. וזהו, זה כאילו הרבה יותר בינארי, אין גמישות. זאת אומרת, הסט, זה של המשחק, אי אפשר להזיז לו את ה... גם נניח במשחק לוח, אני רואה שהם משחקים בלוח, ואז אתה אומר, אוקיי, לא נשתמש בקלפים האלה. או כאילו אתה בונה לעצמך עוד אופציות. אתה הרבה יותר יכול לנהל את מה שקורה, מאשר כשאתה נכנס כפיון לתוך אירוע של... זה מה שנקרא בטאקי חוקי ירושלים. כן, ממציאים כל מיני דברים, זה ידוע, כל הירושלמים יודעים, היא באה לשחק עם הבני דודים שלה בצפון, המצאה. זה לא המצאה חוקית. סליחה, חלילה, ניסיתי להיות לוקל פטריוט. אבל אני איתך, וזו אמירה מאוד נכונה. גם במשחק שיש לו חוקים, בגיים, שבכדורסל מאוד ברור מה מותר ומה אסור, בפועל, כשילדים משחקים, הם יכולים לעשות זה גם אחרת. זה גם החלטה שלהם, זה לא זה מצטרף לדברים שתכף גם הוויכוח על אם אתה פסול או לא, או על אם היה אאוט או לא, הם חלק מתקשורת חברתית. כמה יסודי, כמה בסיסי זה. היכולת לשקר בצורה משכנעת היא יכולת נפלאה שלומדים במשחקי כדור. אני אתקן אותך שגם כן. בכדורסל יש בסוף חוקי מגרש. זה בדיוק האדפטציה של המשחק הירושלמי. סתם איזה, לא התכוונתי ספציפית על ירושלמים, אבל... נכון. כאילו, כשמשחקים החבר'ה אחרי הצהריים, ובטח אם זה 3-3, זה נראה אחרת. זה עובד אחרת, לא בחוקים הרשמיים של איך נראה סל, אלא בחוקים החברתיים. מתי אני יכול לעלות? אוקיי. אז תודה על התוספות האלו. אני אגיד כמה מילים על זה שהילדים שלנו באמת זזים לאט. אנחנו אף פעם לא אוהבים להפסיד, בכדורגל התרגלנו כבר, אבל גם בתחרויות אחרות, יש לנו כמה מדליות. אבל אני אראה לכם שני מחקרים, שניהם מתוך המחקר הגדול על רווחה נפשית של ילדים ובני נוער, של ה-HBSC, מוביל אותו פרופסור מבר אילן, אבל זה צוות בינלאומי שעושה במשך שנים ארוכות נתונים על הרווחה הנפשית של ילדים בגילאי 11, 13 ו-15. ב-2012, זה קצת קטן, אז אני אדגים פה. היינו במקום הראשון בפעילות ספורטיבית, זאת אומרת מהסוף. היינו במקום הראשון בזמן 4 שעות או יותר במחשב. ב-2012 זה עוד היה לשבת מול מחשב, היום זה השתנה, אבל היינו גם במקום הראשון, והיינו במקום מכובד, שגם הוא הראשון, בצפייה בטלוויזיה, 4 שעות או יותר. מתי מספיקים להיות גם בטלוויזיה וגם במחשב 4 שעות? אני לא יודע, אבל מסתבר שזה אפשרי.
זה בהשוואה, תמיד צריך להסתכל על תופעות חברתיות בהשוואה, גם מה היה בעבר וגם מה קורה במקומות אחרים, לא בשביל שנרגיש רע שהילדים שלנו זזים לאט מדי, ואחוזי השמנת היתר בישראל הם מהגבוהים בעולם, ארגון הבריאות העולמי מוציא על זה נתונים, אתם מכירים את המציאות הזה מהיומיום בבתי הספר, כל מה שקשור לבריאות פיזית שקשורה לבריאות נפשית, וזה מ-2023, מבני 11, 13 ו-15, טיפה יותר מבוגרים, אבל הדברים האלה של פעילות גופנית מתחילים בגיל צעיר. אנחנו קצת מתחת לגרינלנד, שאני מבין למה הם לא עוסקים בפעילות גופנית, ב-OECD. קר שם, פה אין את התירוץ הזה. לילדים לא חם. אני היום מעל 20, אני כבר מפעיל מזגן. כשהייתי ילד, באוגוסט שיחקתי במגרש הטניס. לילדים פחות חם. לא, בסדר. העניין הזה שאנחנו, ברור מה ההשלכות של זה מבחינה גופנית גרדה. אני שם את זה בצד, לא בצד, אלא אני מוסיף לזה את כל הממדים החברתיים. כי אם אני רץ לבד, זה נורא חשוב להארטביט שלי, ולבריאות שלי העכשווית והעתידית. המחקרים הרפואיים הם מאוד מאוד ברורים לגבי העניין הזה, גם לנו בעיקר לנו כמבוגרים, אבל הדבר הזה מתחיל בגיל הילדות. אבל כל מה שקשור ליכולות חברתיות, לא קורה כשאני עושה משהו לבד. כשאני בספורט קבוצתי, אז אני תלוי באחרים. זה שספורט יחידני מחזק משמעת עצמית וסיבולת גם לקום בבוקר כשקשה וכו', זה נכון. אני מוסיף לזה עוד מדרגה, כשאתה בקבוצה, שתכף אני אדבר עליה כמרכיב מרכזי, וגם מוזכרה קודם, ההקשר החברתי, היא מפתחת את הדבר הזה, כי כל הזמן יש לך פידבק על מה שאתה עושה. לבריאות. ציפיות, אכזבות שלך כלפי החברים, של החברים ממך, הצלחתם ביחד, לא הצלחתם ביחד, לא הצלחנו כי אני פספסתי, המון דברים שקורים בתוך המשחק, גם אם זה לא גמר גביע לנוער, אוקיי? אלא פשוט משחקים החברים ביחד בבית הספר. אני ממשיך כי אני רואה שהזמן כשמדברים עובר מהר יותר מאשר כשיושבים. זה עניין כזה של מרצים. הזמן הוא עניין יחסי. אנחנו נראה קטע קצרצר מתוך סדרה שאני מאוד מאוד אוהב, ורואה עם הבנות שלי, שקשוקה. שקשוקה אני אומר. שלי הכובשת, מכירים? אני ממליץ כמעט כל הסדרות בחינוכית, חוץ מזה שאני לא ממליץ לראות טלוויזיה, שהילדים ילכו לשחק. אבל אם הם בבית, שיעור סדרות של החינוכית. אנחנו 7 מטרים 6, חסר שחקן. יאללה, אני נכנס מספר 7. תודה רבה, אנחנו נסתדר. אבל חסר לכם שחקן. שחקן, לא שחקנית. ואת שחקנית. אפילו אין חצי טוב. עד כדי ככה אתה מפחד שיראו שאני יותר טובה ממך? רומן לא. יש רק דבר אחד שאני מפחד ממנו, וזה ברור אליו. ודבור סלע. מה הקשר? מה הקשר? אני לא מפחד מדבור. פשוט אין אלבילה. אלא דבורים או אליי. אנחנו משחקים קשוח. חבל עליך, חמודה. אז מעל משחק במחשב, שמפתח כל מיני יכולות, לא את אלה שאנחנו רוצים בשביל מיומנויות חברתיות ורגשיות, יש משחק או פנאי, leisure time, לא מאורגן. זאת אומרת, יש את הגיים, יש את המשחק הכדורגל, יש בו חוקים, אבל העניין המרכזי שצריך לשים אליו לב, זה שהילדים מתארגנים לבד, לשחק. ואז כל מה שדיברנו קודם על להשלים ולהיות, במקרה הזה יש סיפור מגדרי, גם הם כאילו שומרים עליה, בעצם לא כל כך רוצים שתשחק. כל המיומנויות החברתיות שקשורות לאכזבות, ציפיות, תכף גם תהיה תחרות כי הם ממש משחקים, אבל רק הרגע הקטן הזה, שבו היא צריכה, שלי, מאוד להתאמץ, כדי לשכנע שהיא יכולה, אתם יכולים לנחש את הסוף, לפחות בסדרה, הוא רגע של התנסות חברתית מאוד מאוד משמעותית, כי הוא יצליח בכל מקרה. גם אם תהיה אכזבה, תהיה גדילה. וגם אם תהיה הצלחה, תהיה גדילה. החסרונות שלו, אני מרים לעצמי כדי לדבר על פנאי מאורגן, על משחק מאורגן, למרות ששוב, אין ספק שבתוך הדברים האלה יש יתרונות אדירים שקורים. אבל זה לא קבוע, זאת אומרת היום משחקים, מחר לא, אין איזשהו רצף, ניחא. יש לחץ קבוצתי, גם בגיל ילדות, גם בטח בגיל ההתבגרות, זה
בני 14 רק מארגנים לעצמם בלי שום מבוגר, יכול גם להגיע למקומות שהם פוגעים. שוב, אפשר גם להתחזק מזה, אבל בגדול יכולים לקרות שם דברים גם לא נעימים. אין משוב מצד המבוגרים, לא משוב במובן הזה של ההורים עומדים וצועקים על הילד, תבקיע כבר, שמגיעים למשחקים של ילדים, כן? או צועקים, גם בהופעות בלט ראיתי שאנשים כזה מעודדים והילד מסתכל על ההורים שהוא עושה בסדר. זה לפעמים לחץ שהוא קצת מוגזם, דיברו קודם על הורות הליקופטר, היום מדברים על הורות דחפור, הורות D9. אתה לא מסתכל ממה, אתה מפנה את השטח ששום דבר לא יפריע. זאת אומרת, שום התנסות, שום קושי, שום... הילד רק יצליח, נכון? מי שזוכר את הספר שפעם היה להיט בקרב האנשים שרוצים להחזיר את הסמכות ההורית, היה אמא נמרה. קראתם את זה? היה כזה איזה מישהי יפנית שחיה בארצות הברית ולימדה את האמריקאים מה זה משמעת. כן? ילדה מביאה לציור, אומרת לה, not good enough, תביא אחד אחר. לא רצה ישר ממסגרת ותולה בקיר הגדול של הזה. תתאמצי. טוב, זה היה באמת לצד השני של דרישות מאוד, גם לזה היו מחירים נפשיים, מבחינת הציפיות שלנו מילדים. אז אני רוצה לדבר על לא ללכת all the way, אלא לדבר על מה שנקרא משחק מאורגן, שאני כבר אגיד לכם מראש, יש בו מידה של סדר שמאפשרת יותר הזדמנויות. יש בו מידה של פיקוח שמוודא שלא יקרו דברים שחורגים מאיזשהו מצב, וזה מתוך הסדרה הנפלאה, עולמם הסודי של בני הארבע. כעת ינסו גם אלמה, איתם ויער לשתף פעולה בקבוצה. לפניכם נהר גועש. אתם צריכים לעבור כקבוצה לצד השני. יצאו לדרך. לא! הם הלכו לנהר! את לא באה? לא, הוא מסוכן מדי. היה שם נהר. בועץ. אתם חייבים לצאת לשם. בנהר בועץ, ראיתי שיש שם נשים כאלה. ומה פחדת שיהיו כאלה? שנטבע במים. בואי ים, אנחנו נעזור לך. בואי תעלי. אני מביאה, תעזרו לי. אבל איתם, ככה אתה חוזרת לבד, ואתם צריכים לקרוא קבוצה ביחד. כולם צריכים באמצע כולם. בואי, תחכו שאחת ידרוך על העלים, ואחר כך מישהו אחד ידרוך סוף, ומישהו אחד ידרוך סוף, וזהו, זה יוצר גסר. מה? בואי נעשה את זה. את מה? מה, אתם מבולבלים? מה? צריך להעביר את זה הכרס, ואז תעלה. אז את הכרס ואז זה תעלה, בסדר? כן, יאללה, בואו, קדימה, רק ראשונה, קדימה. אז תצליחי, על מה? בואי. תביא רגע. וואו, כוח המוח. היה מביאה את היכולת שלה קוגניטיבית לפתור בעיות, והפכת להיות מנהיגה בתוך הקבוצה. אוי, זה דבר. מה עושים עכשיו? עכשיו מי מביא את הזה? תעלה. מה עושים עכשיו? אני חייבת לנסות. וואו. תביא תעלה. אני אנסה. אני יודע טוב, לך, תנסה. או, הנה הגיע הגיבור. לא, היא יכולה לבד. הופה. עכשיו, בואו. וואו, איזה שיתוף פעולה. עכשיו תביא את הכרס. לכם ביחד, כולם, כקבוצה. יאללה, תבואו איתנו. תעשה בסוף. לא, אנחנו כבר הגענו. כל הכבוד! יפה מאוד, אחת כפיים, כל הכבוד! אתם זכיתם במדליות. הצלחנו במשימה. איזה גאווה. ממש. קדימה בוא נחגוג עכשיו מסיבה. קדימה בוא נחגוג. אין דבר שלא יכולים לעשות שמתגברים. חיים הסודיים של בני הארבע, ישראל, עכשיו.
באמת קטעים נפלאים, ופשוט הכל נמצא שם. זה עדיף מאשר שאני אדבר על כוחה של הקבוצה כמסגרת של שייכות, וזה שיש ציפיות ממני, ואני מצליחה למרות החששות, וגם היה שוב את הסיפור המגדרי של הבן לזה, לא, הבת יכולה לבד, גיל 4. זאת אומרת, עכשיו זה, אבל פה ההפרדה שהייתה לי חשובה לשים אליה שנייה דגש. יש שם מבוגר שהכין בשבילם את המשחק. המשחק היה, כל הסטינג היה מרחב משחקי, כן? במונחים של דונלד ויניקוט. מקום שבו אפשר לדמיין, היא פחדה מהמים. עכשיו זה מעלה בנו חיוך, אבל היא פחדה מהמים, כמו שאנחנו לוקחים ברצינות משחקי תפקידים, בנים, בנות, ביחד אחד עם השני, שבהם אנחנו מדמים תפקידים של מבוגרים. ככה אנחנו מתכוננים להיות אנשים מבוגרים. אני חוזר שוב לזה שבית הספר מכין אותנו להיות אנשים מבוגרים, זאת אומרת, עם ויסות עצמי, עם משמעת עצמית, עם היכולת להקשיב, עם היכולת לחכות ולהתאפק, וכל הדברים האלו, זה קורה בשיעורים גם, בוודאי. אבל הדברים שקורים בין השיעורים, בדרך לבית הספר, בדרך חזרה מבית הספר, אני נזכר במחקר מרתק, אגב, סליחה שאני מוסך, אבל שכחתי איך קוראים לו, חוקר אמריקאי, היה מבקר הרבה בארץ, שביקש מילדים להראות, אגב, השאלה אם אתה מגיע לבד, איך הם מגיעים לבית הספר ואיך הם חוזרים הביתה. ביקש מהם להראות על מפה, והוא ראה איך ילדים יודעים בדיוק באיזה מקומות, גם בתוך בית הספר, לא להסתובב. שקצת יותר מסוכן שם, בין אם זה הדלדים שמציקים, בין אם זה מאיזה רחוב ללכת ומאיזה לא, כי מתי נעים ומתי לא, גם לבנים, גם לבנות. זאת אומרת, המפה הוויזואלית שיש לילדים, עם מי לשחק, עם מי לא, איך נכנסים לתוך הדבר הזה, היא מפתחת אצלם גם הרבה מאוד מיומנויות חשובות, שלא קשורים לידע לעולם, או לידע אקדמי, זאת אומרת, לימודי. אנחנו מתקרבים לסוף. לא, יש לנו עוד רבע שעה, בסדר. פה אני קצת אביא את ההמשגה מעולמות החינוך הבלתי פורמלי. כאמור, עולמות החינוך הבלתי פורמלי שנחקרו בעולם ובארץ, יושבת אלה שגם מומחית לעניין. יש כל מיני מודלים תיאורטיים שמסבירים, אני אדבר בשפה, כאילו אני אחבר בין המודלים הפדגוגיים המבניים לבין מה שדיברתי עליו עד עכשיו. אני עושה לעצמי חיים קלים ולא מציג מודל בפני עצמו, אלא מה שאני מחבר ממקומות שונים כדי לדבר על העניין עצמו, אבל כדי לשיים את זה קצת במילים ולהבין מה המאפיינים שמייצרים יתרונות במשחק מאורגן, בפעילות פנאי מאורגנת. היינו מאוד בתוך בית הספר. כשהם יוצאים מבית הספר, הם עושים פעילויות פנאי אחרי הצהריים. יש לכם ילדים שהולכים לחוגים, ציור, ספורט, פעילות גופנית, רובוטים, אני לא יודע מה, משתתפים באיזשהו הקשר קבוצתי. שוב, אני לא מדבר על הילדים שהולכים לשיעור פרטי בחשבון כדי להשלים ולא להרגיש מאחורה בכיתה. זה עולם אחר מבחינת מה שאנחנו מדברים עליו בהקשרים של הסל. אז יש מימד אחד שנקרא לו רב-מימדיות, שאומר, יש הזדמנויות שונות להצליח. ככל שיש פעילויות יותר רבות, שאנחנו, ושוב, זה האחריות של הצוות החינוכי או של המדריך בתנועת הנוער לתת, הזדמנויות שונות להצלחה. אני גם יכול להיות מי שמארגן את הקבוצה, אני גם יכול להיות מי שמצליח בתחרות הספורטיבית, אני גם יכולה להיות זאת שמעודדת, אני יכול להתנסות במגוון של תפקידים, ועם היתרונות של להצליח או לא להצליח. כאמור, שניהם זה יתרון. עצם ההתנסות, שאני לא נמנע ממנה, היא מרכיב מרכזי בהתפתחות שלי בללמוד על עצמי, בפעם הבאה לנסות ולהצליח ולהמשיך להתפתח. המימד השני הוא מימד של בחירה. זה קשור לרב-מימדיות במובן הזה של כשמדברים על פעילות אחרי הצהריים, אז ברור שיש בחירה. זאת אומרת, אולי בגיל צעיר קצת פחות, כי ההורים לוחצים. אבל בגיל הנעורים, כשמגיעים לפעילות של ארגון נוער, או של קבוצת ספורט הישגית, אז זה כבר מבחירה מוחלטת. איך עושים את זה בבית הספר? זה לא בלתי אפשרי. זאת אומרת, אנחנו בדרך כלל נוהגים, אם אתה בתוך בית ספר ויש עכשיו פעילות, אז אתה צריך להשתתף בפעילות. אבל, כמו שנתנו, אני מקווה לכם בהרצאות עכשיו, זה שצריך לעשות את הפעילות, מה שנקרא חובת בחירה, אבל יש כמה אפשרויות. ואני הולך לפחות 2
2 זה הרבה הרבה יותר מ1, נכון? אחר כך 3, 4 זה נחמד, אבל 2 אפשרויות זה כבר שם את האחריות לבחירה על הילד. כל מה שאנחנו מכירים מאיך שדברים עובדים, ולא תמיד זוכרים. מה? וגם לקחת אחריות. קיבלתי את היכולת לבחור, עזרו לי אולי לבחור מה יכול יותר להתאים לי, או הפוך, איפה אני יכולה להתנסות במשהו שפחות בא לי. זה התפקיד המרכזי של אנשי חינוך, אבל בשביל זה כולנו פה, כן? זאת אומרת, אמרתי קודם. האלמנט של הבחירה, דיברתי קודם על המחירים. אוקיי, אני אגיד על זה מילה. גם אם נתנו לי 3 אופציות, יש משמעות לזה שאני בוחר. כי אם בחרתי, אז אני צריך לגלות, שלחתי גם סרטון על גריט. כן, אולי ראיתם, שוב, איזה מושג מעניין, יש הרבה מאוד ביקורות עליו, ואני חושב שסוציולוגית מוצדקות, אבל העניין הזה, גם של תשוקה למשהו, אני בוחר משהו שאני רוצה לעשות, וגם יכולת ההתמדה, זאת אומרת, אני ממשיך לעשות משהו למרות קשיים. כי אני רוצה להתנסות, כי בחרתי בו, כי אני בחרתי, ולא אמרו לי איך לעשות ומה לעשות, עושה הבדל מאוד מאוד גדול. ושוב, במגוון ההזדמנויות שיש, בשביל להתנסות. אני כל הזמן שם דגש על זה, לא על הצלחה, לא על המדיילה שהם קיבלו בסוף, לא על שום דבר כזה, אלא על עצם הפעולה, על עצם ההתנסות החברתית. אוי, סליחה, נכון, אני אגלה. המימד השלישי הוא קבוצה, כבר דיברתי על זה בכמה היבטים, מרחב שחינוכית צריך לדאוג שהוא מוגן, אבל הוא מרחב שבו אפשר להתנסות, אזור של שייכות, מקומות שבהם אפשר או חייבים להיות בקשר אחד עם השני. שוב, יש מחירים למה שאני עושה, אבל יש רווחים מאוד מאוד גדולים. אנחנו יכולים לחוות את כל סוגי הרגשות בתוך קבוצה, שקבוצה יכולה להיות כיתה ד', וכשאני חושב חינוך בלתי פורמלי, אז הקבוצה, זאת אומרת על חוג הכדורגל של ילד בכיתה ד', יש לו קבוצה, ומאמן כדורגל טוב יודע שהדבר החשוב הוא הניצחון, סתם, מאמן כדורגל טוב יודע שהדבר החשוב הוא הקבוצה, והביחד והלנסות, ולא הניצחון. ההורים לפעמים שוכחים את זה, כן? רוצים תוצאות מגיל צעיר. אבל מעבר לבדיחה, זאת אומרת, הדבר המרכזי שקורה בפעילות פנאי, מעבר לבחירה, ומעבר להזדמנות להתנסות בכל מיני דברים, לא חד-מימדי, הוא שיש קבוצה, שיש פידבק כל הזמן על מה שאני עושה, על איך שאני מתנהג, מסרתי, לא מסרתי, תורך לעמוד בשער. אני מביא דוגמאות מהעולמות שאני, אני אגיד אוהב, פעם גם באמת עשיתי את זה, אבל היום אני אוהב לדבר על כדורגל. והנקודה האחרונה, והיא תרגיל החשבון הקטן הזה. כמה זה? זה הזמן שאני שותה מים, אתם תחשבו בינתיים. יותר חשוב מכמה זה, כמעט 15,000. השאלה החשובה והמעניינת היא מה זה. מה זה התרגיל הזה? בכפל זה נכון, את זה אני זוכר. זה יוצא אותו דבר. שנות לימוד, ימים פחות או יותר בשנה, ו6 שעות ביום, זה משהו כמו 15,000 שעות, הילדים של כולנו נמצאים בתוך מסגרת בית ספרית. ההנחה, כמובן יותר ממקומות אחרים בעולם, זה לא תמיד הולך כמו שאנחנו יודעים עם ציונים, אבל כרגע ציונים ממש לא מעניינים אותי. מה שמעניין אותי, והזכירה בהרצאה דפנה גם הקודמת, זה מה שנקרא חוויות מפתח. ההנחה של המספר העצום הזה, זה שחינוך או למידה היא דבר accumulative, שמתווסף עוד ועוד. זאת אומרת, יש יתרון לזה שלמדתי את הבסיס של האנגלית, ואחר כך אוצר מילי, ואי אפשר אחרת. זאת אומרת, כמות הידע, הניסיון וגם הידע הגופני, אגב, גם בספורט, נובע מזה שעשינו משהו הרבה מאוד פעמים, והפך להיות לנו טבע שני, כמו לקלוע על הסל וכמו שליפה של לוח הכפל. אבל חוויות מפתח אומרות שיש פעמים שבהן או חוויה שהייתה לי עם הקבוצה שלי בטיול שנתי, או במשחק כדורעף, או עם מורה
שאני זוכר אותם גם אחרי זה, גם בגילנו, הייתה חוויית מפתח. זאת אומרת, לא זה שמשהו יצטרף עוד ועוד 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 ויצר איזה מעגל כזה, שק גדול, אלא חוויה אחת משמעותית, משנת חיים. שוב, בין אם היא הייתה נעימה באותו רגע או לא, היא נגעה בזהות שלי, היא לימדה אותי מי אני, על עצמי, גם אם הייתי בן 7, אני זוכר אותה, אני לא מדבר על חוויות טראומטיות, כן? אני מדבר על ההר, על זה שהצלחתי להגיע למצדה בגיל 8, לטפס עד הסוף, ותחושת ההישג שמלווה את זה, מעבר לחוויה הרגשית והרב חושית שיש בלראות את המדבר מלמעלה, או בלשחק ולהבקיע גול בדקה האחרונה, היא חוויה משנת חיים, לא רק במובן של הביטחון העצמי, אלא גם במה שאני לומד על עצמי. היא בהקשר שבו זה קרה. עכשיו, המחקרים שעוסקים בחוויות מפתח מראים שרוב חוויות המפתח, אני מצטער, אבל תחשבו על עצמכם, קורות מחוץ לבית הספר. קורות בתנועת הנוער, קורות בצבא, קורות בחוג קראטה, מה שהרבה פעמים קורה בבית הספר, אני ממש מתקצר את המחקר, של פרופסור גד יאיר, מה שבעיקר קורה בבית הספר זה הדמויות. זאת אומרת, אני זוכר דמות של מורה שגם דרשה ממני, גם ראתה אותי עין בעין, זאת אומרת, ראתה אותי והקשיבה לי, כל מה שאנחנו יודעים על מה שאנחנו רוצים שמורים ומורות טובים במערכת החינוך יהיו. כן? הדימוי של המורה הטוב, זה מה שאנשים זוכרים. עכשיו, כולנו היינו שם ויודעים מה אנחנו זוכרים. ויודעים כמו איזה מורה הייתי רוצה להיות, וכמו איזה מורה לא הייתי רוצה להיות. כן? בשיחה שלי עם עצמי על איזה אדם אני גדל להיות, הדבר הזה הוא... אבל אתה בית הספר יכול ליצור חוויות, מעבר לדמויות. אמרת, שיחקתי כדורעף, הרמת להנחתה. הטענה המרכזית של גד יאיר, שלמרות שהסטינג של מפקד אש בתנועת הנוער, מאוד קשה להתחרות איתו, לא לעשות מפקדי אש בחצרות בית הספר, נכון? בטח יש איזה חוזר מנכ"ל שעושה את זה. אבל שיש, מה יש? אבל יש בו מימדים, אמרת מאוד נכון, שכשרואים את העקרונות שלו, כי תראו, יש משהו מאוד שקשה לאחוז בלעלות לביריה עם בני עקיבא. קשה להחזיק, מה בדיוק היה שם? אני גדלתי בתנועת נוער אחרת, אבל כדוגמה, דברים שחווינו, או בכדורסל. עכשיו, מה שהמדעני החברה, הסוציולוגים מנסים לעשות, זה לתת איזה בסיס, איזה מודל שאומר, יש שם התגברות על קושי, רגשי או פיזי. יש שם אלמנט של קבוצה, שאני עושה את זה יחד עם עוד אנשים. זאת אומרת, אפשר לפרוט את זה, אני לא ארחיב על זה עכשיו, אבל אפשר לפרוט את זה לכמה וכמה מרכיבים שמהם אפשר, אני לא אגיד להנדס, אבל כמו שג'ון דיואי רצה, לעצב את סביבת הלמידה, כך שתזמן יותר אפשרויות כאלה. 5 דקות? יופי. אני אעשה כאילו אני אספיק הכל, יש לי עוד 40 דקות, אבל נלך. טוב, לא, אנחנו מתקרבים לסיום. אז גיליתי לכם כל מה שפה? אוקיי. דברים אחרונים שאני לא יכול להתעלם מהם כסוציולוג לבריאות, אלא שאני רוצה רגע להסתכל על ההיבטים המבניים שגם הם הוזכרו בסשן הקודם. למי יש הזדמנות לפנאי, זאת אומרת למשחק מאורגן? בקצרה, למי שיש יותר כסף. זאת אומרת, משאבים הם הדבר שמפריד בין ילדים שיש להם פנאי מאורגן. אני לא מדבר כרגע על תוכניות נהדרות שקורות בבית הספר, אני רגע יוצא מבית הספר. כאן, מחקר מרמה, מחקר כבר ישן, חבל, אנחנו חייבים לדעת מה קורה היום, זה כבר מ-2017. חייבים לדעת מה קורה היום, אבל רמז, כשמסתכלים גם על מימדים אחרים, פעילות פנאי, זאת אומרת, אחרי הצהריים, קבוצתית, עם איזשהו אדם מבוגר שמנהל אותה, ככל שיש יותר כסף, הורים משקיעים בזה יותר. למה מעמדות נמוכים לא עושים פנאי או עושים פחות? אני אומר באופן גורף, שוב, בסוציולוגית במספרים הגדולים. זה גם כסף ישיר, כמה עולה חוג, שהרבה פעמים תפיסתית מעדיפים להשקיע אותו בשיעורים פרטיים, אם כבר יש כסף. אבל זה לא רק כסף, זה גם ההוצאות הנלוות, חליפת ג'ודו, לא עלינו, עולה כמה וכמה עשרות שקלים, ציוד לענפי ספורט יותר, זה הזמן של ההורים להסיע, היכולת שלהם להסיע ילדים 3 פעמים בשבוע. נגישות, אם אתה חי בפריפריה, כמה ארגונים שפועלים
ואיזה פעילויות קורות, וזה משפיע על כמה אתה צריך כן? אפילו הנגישות של ההורים להבין מה כתוב בפלייר. אז אתה מקדים ובצדק. זאת אומרת, בכלל לדעת מה מציע המרכז הקהילתי. בכלל להיות במוד הזה של לחפש את הדברים האלה. שאני הולך עוד אחורה, מה שאנחנו יודעים במחקרים על גיל רך. להבין את החשיבות שיש לדבר כזה. זה גם העברה בין-דורית, עניין של תרבות. אם אני כאימא לא הייתי, אז אני פחות נכון, נכון. ויש... נכון. התפיסה שלנו של איך, אני אגיד באופן רחב, זה נכון, אבל זה יושב גם סוציולוגית הרבה פעמים על עניין אתני מעמדי. אבל א' זה משתנה, היום יש ילדים הרבה יותר מגוונים, אני אגיד, מאוכלוסיות הרבה יותר מגוונות בתוך פעילות הפנאי, אני קורא לחינוך בלתי פורמלי, פעילות פנאי מאורגן לצורך העניין, ועדיין יש הבדלים שמניתם את הסיבות, גם התפיסתיות וגם הכלכליות גרדה וגם הרעיון של במה אני משקיע את הזמן החופשי, ושוב, אני חוזר לזה שכמה קשה להורים להוציא את הילדים מהמסך למשהו אחר. הזכרנו את הסדרי העדיפויות, אמרתי, כן, עדיף שתעשה שיעורי בית או עדיף שאת הכסף שיש נשקיע בשיעורים פרטיים. שוב, זה לא רק במעמדות נמוכים. המחקר של פיזה ב-2022 הראה שזה הולך ככה ואפילו באופן יותר בוטה, זאת אומרת גורף. ככל שהסוציו-אקונומי נמוך יותר, נמצאים פחות בפעילויות פנאי, וגם במה שאני מדגיש כדבר חשוב, פעילויות פנאי שהן לא להיות לבד בבית ולראות טלוויזיה, אלא הן גם מגולמות בגוף, הן גם בתקשורת סינכרונית, וגם יש בהם איש חינוך, אשת חינוך שאחראים על מה שקורה שם, כן? ולמצות את ההזדמנויות. פנאי לא מאורגן. מה שדווקא כן. בכיתות ג', ד', להיות עם חברים. פנאי לא מאורגן בבית הספר יקרה בהפסקה, אחר הצהריים זה ש... אני הייתי מנחמת, כן. ואולי לא סתם, אני לא יודעת איך זה מתפלל. תראו, קשה לנו, פנאי לא מאורגן אני מדבר על דברים כמו פליידייט, זאת אומרת שילדים, חברים נפגשים ומשחקים, מעולה, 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 בגלל, אבל... לא, זה לא מאורגן במובן שיש, לא, לפעמים זה מאורגן מדי, שהאמא נכנסת, נכון. כן, כן, אני רואה. רגע, אז יש לנו 2 דקות, ואני אוהב לעמוד בזמנים. אני אנסה to close it, אוקיי? נפסח על כל מיני דברים, כמו למשל מה קורה בגיל הנוער בתנועות נוער, אני פוסח, אני מניח שתקבלו אחר כך את הזה. אני רוצה לעשות 2 דברים. תראו, אני אקדמאי, אני צריך לתת איזושהי אמירה על, ממש 2 דקות, דקה וחצי האחרונה, אני צריך לתת איזושהי אמירה על מחקרים. קודם דיברה אקדמאית רצינית יותר ממני, אבל אני יודע שזה שהמחקרים מראים את כל הדברים האלה, זה לא מספיק. אני רוצה להראות לכם משהו. תחזיר רגע, ניר. תפוס. מחקרים אין בעיה למצוא, אוקיי? מחקרים אין בעיה למצוא. אלה 50 מחקרים, אל תתבלבלו, זה לא באמת 50 מחקרים, זה רק מחקרים שהם מטה-אנליזות, אוקיי? זאת אומרת, יש פה משהו כמו 450 מחקרים, אני רוצה שהמצלמה תתפוס הכל, שמראות את כל מה שאנחנו יודעים וצריכים לחשוב איך לממש. וזה ש-outdoor activities, זאת אומרת, מחוץ לכיתה, מחוץ לבית הספר, יש לו תרומה להישגים, בסוף גם להישגים לימודיים, בהתחלה לחוויה אחרת של הלומד, לזה שמשחק מאורגן או לא מאורגן. המדינה אמרה לנו שצריך את הדבר הזה, גם סעיף 31 באמנה לזכויות הילד, גם סעיף 6 בחוק חינוך ממלכתי, וגם דוח שיצא ממבקר המדינה, אומרים שצריך לתת זמן, את הזכות של ילדים לשחק ולהיות בשעות של פנאי, כי זה חשוב להתפתחות שלהם, וכמו הרבה דברים, משהו הזכות שלהם הוא החובה שלנו לתת. תודה.